יש פסוק בספר מלאכי שאומר שהקדוש ברוך הוא מתאר ומזכך את עם ישראל כמו כסף וכמו זהב. וכל תכלית הגלות שהייתה לעם ישראל במשך 2000 שנה, לזכך אותם, לטהר אותם. אז לכאורה, עכשיו אחרי שעם ישראל הגיע לארץ ישראל, הם צריכים להיות כולם מזוכחים, צדיקים. וכך כותב בעל החסד לאברהם, היה הסבא הגדול של החידה, רבי אברהם אזולאי, והוא כותב שכל מי שנמצא בארץ ישראל הוא צדיק. כך כותב. ואם אתה רואה בעיניים שהוא נראה אחרת, אז אם הטעות שלי או טעות שלו? זאת אומרת, טעות שלך? למה? כי מבפנים הוא ממש זך, כבר יצאו לו כל הסיגים והפסולת, אבל מה, יש הרגל. זה כמו שעם ישראל אחרי שהיה במצרים 210 שנים, אז כל הסיגים יצאו מהם, אבל מה, היו רגילים בעבודה זרה. זה לא שהם כבר מאמינים באמת בעבודה זרה, לא. כבר יצא, כבר כמו שהשבטים, היה להם שנאה ליוסף, אחרי מה שעברו, יצא מהם כבר, גמרנו, הם חרטו וחזרו בתשובה. ככה גם עם ישראל הוא כותב, זה ממש צדיקים, אומר צדיקים גמורים. אלא מה? יש עדיין הרגלים. וזה מאוד משמעותי גם לאדם כלפי עצמו, לדעת איך להסתכל על עצמו. אדם לפעמים מסתכל על עצמו, אומר, אני פסול, אני פגום, אני זה, חס ושלום. אסור לאדם לדבר לשון הרע על עצמו. אדם צריך לדעת על עצמו לומר, יכול, צריך להגיד, הרחמן הוא התפאר בנו לדור דורים, והשתבח בנו לעד ולנצח נצחים, והתהדר בנו לעד ולעולמי עולמים. אדם צריך לדעת שהוא חלק מבעסך לגוי גדול. נכון, צריך של, לנקות, לשייף, לקרצף, אבל אנחנו צריכים לדעת שאחרי גלות, כל השיגים הרעים יצאו מאיתנו. נשאר קצת לכלוך, אל תראו לפני שחרחורת. אדם לא צריך להסתכל על הלכלוך החיצוני, מנקים אותו, מקרציפים אותו, בעזר השם יתברך, ומחר, כתוב הפסוק אומר, שהשם מסיר את עוון הארץ ביום אחד, יהי רצון במהרה בימינו אמן. אמן.